פרשת וירא זה המפגש. הקצוות הכי קיצוניים, מצד אחד יש לנו את פרעה, כוחי ועוצם ידי, הכל מגיע לי, אגואיזם, אני היהור, אני עשיתי, יש צד שני, את משה, ענב, צנוע, לא רוצה כלום. כתוב עליו שהוא היה ענב מכל אדם אשר על האדמה. נכון, הוא הכי, הכי, הכי פשוט. ואם, כל העניין פרשת שבוע זה איפה זה מוצא אותנו בחיים שלנו היום, אז אני חושבת שבחיים שלנו היום אנחנו כולנו משועבדים. אבל צריך להיות, לבחור למי אני רוצה להיות משועבדת. האם בא לי להסתובב כל היום כמו איזה גנרלית כאן ולצעוק על כולם ולחשוב שכולם צריכים לעשות מה שאני אומרת להם ושכולם יקשיבו לי, או שבא לי להיות ברגעים האלה, בהבלחות הקטנות האלה, שאני הולכת ואני עושה מצוות ואני משפיעה ואני מוותרת ואני מוכלת ואני ככה משחררת. זה משחק כזה. אני מרגיש שאני קצת כמו פרעה, אני מקבל הנאה מיידית. אתה צועק, מקבל מה שאתה רוצה, או שאתה לוקח איזה משהו שקבל מחיאות כפיים, זה כיף עכשיו. ואז זה מסתלק. שאני לפעמים מצליח, ואני לא מצליח, אבל לפעמים אני מצליח קצת להיות משה, שזה הצניות מביאה שמחה. בסוף היא מביאה גם ענווה, מביאה טוב, מביאה השפעה. כשאני קצת מצליח להיות משה, אז אין לי הנאה מיידית בכלל, אפילו יש לי קצת סבל. כי לעזור, ללכת עכשיו, לעזור למישהו, ללכת, זה לא כזה כיף באותו רגע. אבל בסוף, בנצח, בהמשך, יש אור מאוד גדול מזה. השאלה, מה אנחנו רוצים? את הפרעה כאן ועכשיו, האגואיזם, בוא נהנה וכולי, הם בוחרים בזה? או בוחרים בקצת מאמץ, קצת הגבדות, קצת התגברות, קצת השפעה, לא כיף באותו רגע, אבל בסוף, הנאה צרופה אינסופית. הבעיה היא לזכור את זה ברגע האמת, אני חושבת ששם אני נופלת. שכשמגיע הרגע הזה שאני צריכה להתמודד עם הבעלי, או עם האגואיסטיות, או עם הלחשוב על עצמי, או זה יותר מתאים לי, זה פחות מתאים לי, אז אני חושבת, ואז פתאום להגיד, לא, רגע, אני רוצה להיות משה רבנו, שם אני נופלת, אני לא זוכרת את זה. אז את מה, גם אני נופל, וכולם נופלים, אבל כולנו משועבדים כל הזמן. אנחנו משועבדים, זה לא יעזור. אם לטלפון, אם לטלוויזיה, אם לחדשות, אם לספרים, לסרטים שלנו, או משועבדים לתורה, או באמת למצוות, לגמות חסדים. קשה יותר לקבל הנאה רחוקה. כולם רוצים הנאה כאן ועכשיו, לפחות לי קשה. אבל אם נזכה לכמה שניות כאלה, ונגדיל אותם כל פעם משנייה לחצי שנייה, לדקה וחצי, לשתי דקות, וואלה, לקבל אור אינסופי. אני לא זכיתי לזה עוד, אבל אמרו לי שאני אתחתן איתך, אני אזכה. שנזכה. בינתיים אנחנו עוד באמת נופלים על הפרצוף. שאני אהיה קצת יותר משה מפרעה. אמן. קצת יותר, לא עוד שלא אני אהיה פרעה, שאני אהיה קצת יותר משה מפרעה. אמן. קדימה.